ייצור מקומי על ידי כוח אדם מקומי לאוכלוסייה מקומית במחיר הוגן, זו הקיימות. חקלאות אורגנית זה לא רק להשתמש או לא להשתמש בחומרים מסוימים, זה אומר מה עשית לכל אורך תהליך הגידול, מה עשית עם הניילונים של החממות שלך ואיך התייחסת גם לעובדים שלך ובכל ההתנהלות של המשק שלך. במהלך השנים הארגון פיתח מערך הדרכה מאוד מיוחד ויוצא דופן מסוגו בעולם, שנותן למעשה מענה לכל הבעיות הממשקיות בייצור מזון חקלאות ומזון אורגני. סמל הארגון לחקלאות אורגנית טוב השדה מייצג גם מינות רבת שנים ומסמל שכל יצרן המזון חקלאי או יצרן מזון אחר מלווה לאורך כל הגידול על ידי מדריך אורגני. כל העובדים שלנו הם מקומיים, כל הלקוחות שלנו הם מקומיים. הם יכולים לראות פה, התוצרת טריה נקטפה היום בבוקר, אנשים באים, קונים, והיום בערב הם כבר אוכלים את זה. תמיד אומרים שהתוצרת האורגנית היא יקרה, זה לא בגלל שהחקלאים מקבל יותר כסף. יש עלויות יותר גדולות כי הייצור קצת יותר יקר, אבל בעיקר דופקים על זה קופון כל האנשים בדרך. פה אתם יכולים ליהנות מהירקות, לשלם מחיר סביר. ולתמוך בחקלאות אמיתית.